החל מג'אווה 7 ניתן לכתוב try catch, ומיד אחרי המילה try בתוך סוגריים עגולות ליצור אובייקט. אובייקט שאנו מעוניינים שבתום הבלוק try באופן אוטומטי תופעל עליו המתודה close. בדוגמה הזו אנחנו יוצרים אובייקט מסוג buffer reader, וכאשר הבלוק try יסתיים, מה שעד כה נהגנו לעשות בתוך בלוק finally יתבצע עבורנו באופן אוטומטי על אותו אובייקט buffer reader שנמצא כאן ברשותנו, אשר נחשב למעשה לריסורס, כיוון שיצרנו אותו בתוך הסוגריים עגולות שבאות אחרי המילה try, על אותו אובייקט buffer reader תופעל הפונקציה close, ולאחר מכן התוכנית תמשיך הלאה לסטייטמנט האחרון. בואו נריץ את הדוגמת קוד הזו. בואו נסביר. בשורה הזו יש קריאה להפעלה של read text file, פונקציה אשר מקבלת את השם של הקובץ שאנו מעוניינים לקרוא. הפונקציה מחזירה את תוכנו של הקובץ כסטרינג, וכאן הסטרינג מודפס למסך. read text file עוברת על הקובץ שורה שורה ומשרשרת אותן לסטרינג בילדר, ולאחר מכן מחזירה את אותו סטרינג שהפונקציה toString מחזירה כאשר מפעילים אותה על אותו אובייקט סטרינג בילדר. כאשר יוצרים אובייקט מסוג buffer reader והאובייקט נחשב לריסורס, באופן אוטומטי תופעל עליו close כאשר הבלוק try מסתיים. הפעלה של close על אובייקט שמייצג סטרים, שבהמשכו יש סטרים אחר, באופן אוטומטי תגרום להפעלה של הקלוז גם על הסטרים האחר. הסטרים האחר בדוגמה הזו הוא הפייל רידר אובג'קט שנוצר כאן. read line זו פונקציה שמחזירה לנו שורה מתוך הקובץ, אפשר להפעיל אותה שוב ושוב, ולמעשה באופן אוטומטי היא מתקדמת, גורמת להתקדמות לשורה הבאה. כאשר מגיעים לסוף, read line מחזירה null.